ראש השנה זה הגרעין של כל השנה כולה. איזה שנה תהיה לך, אם תהיה שנה טובה או חס ושלום משהו אחר. כל מה שנקבע השנה זה הכל לפי הראש השנה הזה. היומיים האלה הם מכריעים. מעכשיו הקדוש ברוך הוא מתחיל. שבוע הבא מתחיל יומיים האלה, יומיים של ראש חודש. מהראש חודש הזה מתחילה הספירה לאחור. כולם פה מוזמנים למשפט. מה יהיה איתנו השנה הבאה? איך אנחנו נחיה? אם נחיה? איך אנחנו נמות? אם נמות? ואחרי המיטה מה יקרה איתו? אם הוא מתגלגל, אם גיהנם, אם עוד הפעם חוזר לעולם הזה, באיזה גוף הוא חוזר לעולם הזה. הכל נקבע ביומיים האלה של ראש השנה. אם אלה אדם רוצה שיהיה לו חיים טובים, מי לא רוצה חיים טובים? פרנסה ואישה וילדים ונחת ויישוב הדעת ובית וכסף. קדוש ברוך הוא ישתבח שמו, הוא ים שהוא יכול לתת בלי סוף. אבל תעשה את ההשתדלות שלך, דחילק. כמה שנים אתה כבר מנסה לצאת מהברוך שאתה חי בו? ואפילו יש לך כסף, יש אנשים שיש להם כסף והכל והם כלום ברוחניות. איך החודש הולך? לפי הראש חודש. ואיך השנה מתחילה? לפי ראש השנה. קדוש ברוך הוא ישתבח שמו, מה הוא רוצה להעניש אותנו? הוא רוצה לתת לנו רק שפע. איזה אדיר זה, למה האדם בכלל לא מעריך את מה שהוא עושה? אשריך שאתה בכלל באת לשיעור תורה ב8:30 בערב, שאתם יכולתם עכשיו ללכת לראות טלוויזיה. אדם צריך לנשק כל מה שהוא עושה. מצוות שאדם עושה בדורות האלה שקולים כמו כמה מצוות גדולות בדורם של התנאים, כי הקליפות גוברות מאוד מאוד. זה הבירורים האחרונים. לכן אתם רואים, העולם משתגע. אתה בארץ שלך ואתה לא מאמין, הערבים שולטים. ומי שחכם בדור הזה הולך עם הקדוש ברוך הוא, לא שם לב לרוחות הזרות האלה שמנשבות. רוצה דברים שאדם דש בעקביו שיחזרו בתשובה. גם מי דכתיב עוון עקבי יסובני. אלו עוונות שאדם דש בעקביו, הם מסובבים אותו ביום הדין. חונקים אותו ביום הדין, הוא לא יודע בכלל את נפשו, ממה איזה עוונות. אבל דיבר פה בקדיש, דיבר פה בבית כנסת, אמר פה איזה דבר שהוא לא צריך. התעצבן פה, ירק פה, ביטל פה קריאת שמע, ביטל פה את התפילה, ביטל פה את הכוונה. הדברים האלה מתאספים! קצת ועוד קצת ועוד קצת מצטרף לשובר אותך. וממילא, מי שהוא חכם, יודע שכל השנה הבאה שלו הולכת להיות מוכרעת מהיומיים האלה. אז לפחות יש לך את החודש הזה להראות מגמה של עלייה. חודש אלול זה בלון אליום. אם אתה חכם, תתפוס את הבלון. אם לא חכם, יעוף, אחרי זה תצטרך להתמודד עם שריפות כל השנה. רבותיי, יש שריפה! אם אתם לא יודעים, אם אתם לא שומעים, אם אתם לא מריחים, יש שריפה! ארץ ישראל בוערת! המצב לחוץ! אם נתנו לערבים לעלות להר הבית עם נשק ולא בודקים אותם, זה שריפה! אתה לא יודע, אתה בא לכותל עם ערבים מלמעלה, צלף, לא יורה בך. ביטחון בשביל הילדים שלנו, שאנחנו הולכים לכותל. מה, אנחנו יותר מזה? מי יודע מה מחכה בהר הבית, כמה הוא מחומש, כל ההר הזה בפנים? הרי הם לא בודקים אותם בכלל. אתה יודע אם מעבירים נשקים לשם? אתה לא יודע מה יקרה ביום פקודה? מי יודע אם הם לא מחכים לאיזה יום פקודה שיקבלו איזה הוראה מגבוה אצלהם, והם כולם מתחת לאל-אקצה מוציאים את הרובים שלהם ומרססים אנשים? אנחנו חיים פה בנס! לא תתעורר ותזנק עכשיו באלול, יש שריפה יותר גדולה כל השנה כולה. אז אתה תחכה, תגיד, טוב, תעירו אותי עוד חודשיים שלוש. חודשיים שלוש נגמר. קדוש ברוך הוא עושה מבצע. כל חודש אלול, עם ראש השנה, עם יום הכיפורים, הושען הרבה, שמיני עצרת, הכל מבצע, ספרים פתוחים, סל, סל. מה עושים בסל? קונים. למה אם לא אחרי זה אתה תבוא תפקל, אין את המחיר הזה יותר. עכשיו אתה יכול לחפר על העוונות שלך בקל. תבוא לסליחות, תגיד תיקון חצות, תבכה, תתחיל ללמוד. לא צריך לקבל כל השנה אני אעשה את זה. קבל על עצמך דברים שאתה מסוגל לעמוד בהם רק לאלול. תלמד עוד שעה. רק באלול תלמד עוד שעתיים. תיתן עוד צדקה, רק אלול. תגיד בלי נדר וזה רק לאלול. גם זה יש בזה שפע גדול בשמיים. אל תזלזלו בכל מה שאתם עושים. דברים שאתה עושה כאן קטנים ונראים בעיניך מזולזלים, אל תזלזל. דברים אדירים. זה שאתה שומר שבת, זה שאתה בא לפה, זה שאתה מברך בקידוש, זה שאתה מנסה לעבוד על עצמך. יש אנשים תקועים באותה מדרגה נצח. אתם יודעים מתי הוא יתחרט? יגיע לעולם הבא ויתחרט ביג טיים, כי כל הכסף שלו יישאר פה. מי שחכם נכנס לתוך הספינה, יש מבול בחוץ, יש שריפה, מי שחכם מתעורר, רוצה לשמוע מה יהיה. כמה פעמים אמרתי? אלול זה כמו 30 מטר אחרונים של המרתון. תן את כל הכוח שלך עכשיו ב-30 מטר אחרונים. אל תזלזל. הכל מדרדר, אתם לא רואים איך הכל מדרדר? הכל נופל.
הביטחון נופל, הכלכלה נופל, לאט לאט הטבעת מתעדקת, עד שיפתח פה מלחמה. ואז נראה מי ינצל. מי יודע אם השנה הזאת זה לא ייפתח? אני לא מתנבא. מה הקדוש ברוך הוא עושה? בקיצור אני אספר לכם, מה הוא עושה? את הכל הוא מפיל. עד שאתה תבין, אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. לפעמים זה יהיה מאוחר מדי. שלא קמת, שלא התעוררת לחזור בתשובה. אז ממילא מי שהוא חכם, לא ינחות לראש השנה סתם. יכין את עצמו, יתחיל לאסוף לעצמו עוד זכויות, יתחיל לאסוף לעצמו עוד מצוות, יתחיל להבין שאם אין אני לי מי לי, תסתכל, יפתח את העיניים, יתבונן בסימנים שהקדוש ברוך הוא נותן לו, אין בחיים הפרטיים שלו ואין בחיי הכלל של האומה, יראה את המתח האדיר שיש בין האומות שמתגרות זו בזו, יבין מה הצעד הבא, מה הולך לקרות פה, ועכשיו יקום. לא אחרי שתבוא השואה, אז הוא כבר יתחיל, כבר יהיה מאוחר, כבר אין לך זכויות, מידת הדין ירדה, הכל מתוח. אבל לפני זה תמשוך על עצמך חן וחסד. כמו שהגמרא אומרת, סנהדרין צדיק ח' עמוד ב', מה יעשה אדם להינצל מהמלחמה? לעסוק בתורה וגמילות חסדים.